בואו כרגיל נתחיל מלנסות להבין את הגרף ולנסות להבין את הניסוי שהוביל לבניית הגרף הזה. קודם כל צריך להבין את הצירים. ברגע שאנחנו רואים גרף מסוים כדאי להבין מה הצירים שלו. ציר ה-X מסמן לנו זמן, אבל שימו לב ליחידות, הזמן הוא בדקות, שזה המון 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 זמן במונחים של אלקטרופיזיולוגיה. ציר ה-Y הוא תגובה פוסט-סינפטית, תגובה סינפטית פוסט-סינפטית, כשהיחידות פה הן אחוזים, או משהו שהוא חסר יחידות. למעשה מה שקרה בניסוי הזה, אנחנו גירינו את הפרסינפסה ומדדנו את התגובה הפוסט-סינפטית, ולא משנה מה מדדנו, בין אם זה היה זרם או מתח או מטען או מה שזה לא יהיה, התגובה הפוסט-סינפטית שקיבלנו במצב ההתחלתי, הממוצע שלה, קראנו לזה 100%. אחרי זה עשינו משהו וראינו שהתגובה הפוסט-סינפטית אחרי שעשינו את המשהו הזה היא הרבה יותר גדולה מתגובת הבסיס. היא 300% כמעט מתגובת הבסיס. ואנחנו רואים שכאשר אנחנו חוזרים מהניסויים, פעם בדקה בערך, לאט לאט, הגידול בתגובה דועך אבל ממשיך להיות די גדול. מה עלול היה להתרחש? בחץ, מה האירוע ומה השינוי, מה התהליך שהוביל לכך שפתאום התגובה הפוסט-סינפטית הפכה להיות הרבה יותר גבוהה. אנחנו שמענו עד עכשיו, אנחנו למדנו עד עכשיו, על תהליך שמתרחש בסינפסה, במקרה שלנו בפרסינפסה, שעלול להוביל לכך שהתגובה הפוסט-סינפטית בגירויים עוקבים תגדל. לתהליך הזה קראנו פסיליטציה. האם יכול להיות שמה שהתרחש בחץ שפתאום הגדלנו את הפסיליטציה? והתשובה היא כמובן לא, משום שפסיליטציה זה תהליך שמתרחש בגירויים עוקבים במרחק קטן. מה שגורם לפסיליטציה זה הסידן השאריתי. וכדי שלסידן השאריתי תהיה איזושהי משמעות, צריך שיהיה מדובר על זמנים של מילי שניות בין גירוי לגירוי. בכל התאים בעולם, בכל התאים בגוף שלנו לפחות, יש מנגנונים מאוד יעילים לפינוי סידן, ולכן אם עברו יותר מכמה מילי שניות בודדות, כל הסידן השאריתי פונה ואין סידן שאריתי, לכן לא יכולה להיות פסיליטציה בניסויים או בגירויים עוקבים שהמרווח ביניהם הוא דקות. המון מילי שניות. התהליך שיכול להסביר שינוי בחוזק הסינפטי או שינוי בתגובה הסינפטית כתוצאה מגירוי, הם תהליכים ארוכי טווח, תהליכים שאנחנו קוראים להם long term, LT, long term, דקות, שעות. במקרה שלנו היה גידול בתגובה הפוסט-סינפטית ולכן מדובר בחיזוק ארוך טווח, long term potentiation, חיזוק. כלומר, אנחנו יודעים שמה שקרה בחץ השחור הוביל ל-LTP, ל-Long Term Potentiation, לחיזוק התגובה הפוסט-סינפטית בעקבות גירוי פרסינפטי, לחיזוק החוזק הסינפטי בטווח הארוך, בטווח של דקות. דוגמה אחת שיכולה להוביל ל-LTP, לחיזוק החוזק הסינפטי, לחיזוק התגובה הפוסט-סינפטית כתוצאה מגירוי פרסינפטי, זה גירוי טטני. הכוונה בגירוי טטני זה הרבה מאוד גירויים פרסינפטיים ברצף, במרווחים של מילי שניות, של ננו שניות בין לבין. גירוי פרסינפטי סופר דופר חזק וסופר דופר ארוך. זה גורם לשחרור המשכי של נוירוטרנסמיטור. ובגלל שיש לנו שחרור המשכי של נוירוטרנסמיטור, אחד הדברים שקורים הוא שממשיך להגיע נוירוטרנסמיטור גם כאשר הממברנה הפוסט-סינפטית היא בדפולריזציה. אחד הרצפטורים שנפתחים רק כאשר מגיע נוירוטרנסמיטור כשהממברנה הפוסט-סינפטית היא בדפולריזציה הוא רצפטור גלוטמטרגי מסוג NMDA. וכמו שלמדנו, אחד המאפיינים של רצפטור ה-NMDA הוא שהוא מעביר סידן, וכתוצאה מכך גורם לשינויים ארוכי טווח בחוזק הסינפטי, שינויים מבניים בתא הפוסט-סינפטי ואפילו בתא הפרסינפטי שמשנים את התפקוד של הסינפסה. אז מה שאנחנו רואים שקרה בניסוי הזה זה איזשהו תהליך ארוך טווח, long term, שחיזק את הסינפסה, potentiation, LTP.
מה עלול לגרום ל-LTP? אחד ההסברים הוא כניסה של סידן בתור שליח משני. מה עלול לגרום לכניסה של סידן שיפעל כשליח משנה וישנה את התפקוד של התא? רצפטור שאנחנו מכירים שיודע להכניס גם סידן הוא רצפטור מסוג NMDA. אבל מה צריך כדי שרצפטור מסוג NMDA יהיה פתוח ואכן יכניס סידן? בשביל זה צריך שהגלוטמט, שהליגנד, שהגירוי יגיע בדפולריזציה, כלומר בסמוך, מאוד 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 מהר אחרי גירוי קודם. איך קוראים לגירוי כזה שהוא המשכי? הרבה מאוד גירויים ברצף. גירוי, גלוטמט, שמגיע מיד אחרי גירוי, דפולריזציה. לגירוי כזה אנחנו קוראים גירוי טטני. לכן אחד ההסברים שיכולים להוביל ל-LTP, לעלייה ארוכת טווח, דקות, בחוזק הסינפטי, אחד ההסברים שיכולים להוביל לזה זה גירוי טטני.